מתן, חבר מהלימודים. אחי, זאת אימא שלך? אהלן, מה קורה? אכלתי עוגיות. רוצים? תודה רבה, אימא. רוצים לבוא לשבת לאכול? בטח! כל תקופות מבחנים וזה, אבל וואלה, כשיש לך חבר טוב כמו מתן, אתה אפילו... אני מקווה שהוא מגיע יותר ממך למכללה. לא, אני לא יכול, אני מאוהב בך. רן, אני מצטער, אבל אתה ראית איך אמא שלך נראית? באמת חסר פגיעה ממש הגירושים. אבא! ירדן, לך תעשה שיעורים. לא, באמת לך תעשה שיעורים. לא, הוא חי בבית הזה, יש גבול.